מכירים קייבלייז לייט? ראיתם את זה? כי אם לא, לכו קודם לראות את זה, כי זה חשוב, כי קייבלייז נמצא בסרטון עכשיו, הוא מי שמדבר עכשיו. היי, מה ניש? אני קייבלייז. רוצים לראות קצת דברים? תראו, קבלו. אז קבלו. שנייה, אני מדליק לכם אור. קצת חשוב כאן. הנה, מספיק טוב. או, קבלו את קייבלייז. מניש, אני קייבלייז, והסרטון הזה, למה הוא נועד? להראות לכם משהו. קודם, פנקי יצפה בזה, בסדר. מצלמה. מה? כלום. למה אמרת מצלמה? פשוט מצלמה. עזוב, עזוב, עזוב. פשוט תסתכל בסרטון הזה, יש משהו חשוב מאוד. בסדר. זה לייב? לא, זה לא לייב. תראה פשוט את מה שאני מראה לך שם. זה אפקט שלי. אז כן, זה... לא. טלפון. רגע, זה לא מה שאלכס משתמש בו? כן, הנה שומר מסך של אלכס, כמו שיש לי באייפד. הנה טירמייקר, מה שאני עושה איתו סרטוני דירוג. הנה גשר הקסמים, הנה וואטסאפ, הנה מצלמה, הנה רקורדית, הנה יוטיוב, הנה קאפקאט, הנה סופרקל 2, הנה פליפה קליפ. פשוט זה מראה את זה ככה בגלל שאני קורא לזה פליקה קליפ. קיין מאסטר, וזהו, לא הורדתי עוד דברים. בינתיים זה מה שיש. ובנוסף למטומטם של הקן שיש לך בשעון הבלתי נראה. נכון. המטומטם של הקן! בואו, בואו, אני אראה לכם אותי משחק עכשיו. אני לוקח לשחק בטלפון, נשמע מגניב, רצח. קייבלייז! כן, אלכס. אפשר את הטלפון? רגע, אנחנו בסרטון. מה אתה מפריע? לא אכפת לי. לא, לא, אל תביא למעצבן הזה. תביא לי. חכו, חכו, אתם לא נותנים לי. אבל לא הייתי בו פעם אחת. כי אלכס החוצפן לא נותן לי. רק בגלל שהוא גדול, זה לא אומר זה שהוא גדול ממני, זה לא אומר שהוא חייב להתנהג בחוצפה כל כך. אתה לא מחליט עליי, ואתה לא מחליט עליי! תהיה בשקט! גם אתה! יואו, אני שונא אותך! גם אני! זה הולך ככה תמיד? כן, הם רבים המון. ושנייה, תן לי להראות, לא? לא רוצה, אני משחק באמצע של גשר הקסמים. מה אתה מפריע לי? קייבלייז, אל תשתגע, לוחם טוב שלי. טוב, טוב. בפעם הבאה אני מביא את אבא של אורנה לכאן. לאורנה, כן, לאורנה. פשוט הכינוי שלה זה אורנה. קצת אהבתי את זה. מאיפה גילית את הכינוי? שמעתי את אבא של לורנה קורא לורנה אורנה, ושאלתי אותו למה הוא קורא לה אורנה, והוא אמר זה כינוי, והיא אמרה כן, אבל אני יותר מעדיפה לורנה, אז אני קורא לה לא לידע אורנה, כי אני אוהב את זה. טוב, אני מניח שביי. כן, ביי צופים.